האם אתם מעל גיל 55 ויש לכם נכס? תקועים באור הדועך של פרקי החיים המאוחרים? רוצים לשנות את מצבכם הפיננסי? הפתרון שלכם הוא ביאנקו. משכנתה הפוכה. אנו מציגים בפניכם את יעקב, בעל נכס, העומד בפני השחיקה העגומה של חלומותיו. תפנית בלתי צפויה פוקדת את יעקב כשהוא נוסע לעבודה בכביש המהיר. מבטו לוכד את הפרסומת של ביאנקו משכנתה הפוכה על שלט החוצות. דמיין את הנכסים שלך עובדים בשבילך. כשהשמש שוקעת, יעקב חוזר לביתו ומחפש פתרון לבעיותיו הכלכליות. הוא גולש ברשת ונתקל שוב בביאנקו, משכנתה הפוכה. מבלי שתעזבו את הבית, הנכס שלכם יכול להקנות לכם שקט נפשי וכלכלי. יעקב המסוקרן נלהב לקרוא על התהליך המהיר של המשכנתה ההפוכה ומשאיר את פרטיו באתר של ביאנקו. למחרת בבוקר מגיע אל ביתו של יעקב דוד, נציג מטעם ביאנקו, כדי להתחיל איתו את התהליך הפשוט של המשכנתה ההפוכה. שבוע עובר, ודוד מבשר ליעקב שזכאותו למשכנתה הפוכה בריבית נמוכה אושרה בהדרכתם של ביאנקו, מומחי המשכנתאות ההפוכות. יעקב יוצא למסע ופותח את העוצמה הסמויה של רכושו. חלומותיו של יעקב מתגשמים ומעצבים מחדש את כל המציאות שלו. הוא מצליח לחתן את הבן שלו, הוא מצליח לקנות רכב חדש, והוא מצליח לסגור את ההלוואות הקודמות שלו. אם אתם רוצים להגשים את החלומות הפיננסיים שלכם, כמו יעקב, התחילו את התהליך כבר עכשיו. השאירו פרטים וקבלו ייעוץ בחינם. ביאנקו, משכנתה הפוכה, מומחי המשכנתאות ההפוכות בישראל.